שלום חברים, תודה שאתם איתנו. עמי, טוב לראות אותך. שלום מודי, הרבה זמן לא התראינו. נכון, ויש הרבה על מה לדבר. יש הרבה על מה לדבר, אז בואו נתחיל מהבורסה הישראלית. אוקיי. אני אומר, תשמע, אנחנו רגע לפני סוף רבעון, אנחנו ב-27 למרץ. כן. 24 התחילה קצת מגומגם, ואנחנו כבר בעליות של 11% בתל אביב 90, 8.6 בתל אביב 125. הדולר באזור ה-365 היום. קצת יותר אפילו. כן, אבל לא באזור הזה כבר תקופה. אתה יודע, זה תלוי בכתב"מים. יש כתב"ם, אין כתב"ם, יש זה, אין זה. אוקיי. אבל מה קורה פה? אז קודם כל תודה שאתה מופתע, כן? מהביצועים של תל אביב, מדדי תל אביב. לטובה, כן, אני מופתע לטובה. כן. אז כמו שאמרתי לך קודם, חייזר לו נחת בארץ אתמול, כן. והיה מסתכל על ביצוע הבורסה של תל אביב. מה הוא היה אומר? הוא לא היה יודע שיש פה מלחמה והפיכה משפטית ומשטרית, תראה, ההפיכה נגמרה, המלחמה בעצימות מאוד נמוכה. כן, ובינתיים יש שני משברים מאוד מאוד חריפים. אחד זה המשבר עם ארצות הברית, שאנחנו רואים שנתניהו מתכתש שם עם בכירי הממשל. כן, וזה מעבר למילים. אבל זה לא מה שישפיע על הבורסה פה. ביידן אומר מילה וביבי מחזיר לו שניים. נורא קשה להגיד. זה לא קשור לבורסה. זה לא ימנע מטבע למכור תרופה אחת ברבעון הבא. אבל כשמסתכלים לטווח ארוך, יש לזה משמעות. מה המשמעות? אם יש לנו, תשמע, קודם כל יש לנו 14 מיליארד דולר שעומדים... תן לי לתת לך תיאוריה. תן לי רגע לענות. יש לנו 14 מיליארד דולר שעומדים ומחכים לאישור של ארצות הברית של הקונגרס. אף אחד לא הבטיח שנקבל אותם. זה עוד לא עבר את כל האישורים. עוד לא עבר את כולם, אבל זה כבר כמעט עבר. אבל תן לי לתת לך תיאוריה. זה לא יספיק גם. אנחנו יודעים שנצטרך יותר. בטוח. אבל תיאוריה קטנה, ואז אני נותן לך כמה זמן שאתה רוצה. התחושה שלי שהבורסה עולה, כי כולם רואים את הסוף. את הסוף של מה? את הסוף של המלחמה ואת הסוף של ביבי. ואת הסוף של הממשלה, ממשלת 64. זאת אומרת, אם אני איכשהו ספקולנט, אני אומר, תשמע, עד סוף השנה אולי זה יחזיק, מעבר לזה זה לא יחזיק, והמחירים פה יחסית מאוד מאוד נמוכים, והפרמיה שאני נותן לממשלה, ממשלת שינוי, רענון או איחוי, או איך שלא תקרא לזה, זה פרמיה של 20-30%. אולי. זה כמעט ההסבר היחיד שאני יכול לחשוב עליו לביצועים של הבורסה, של השקל מול הדולר, אפילו האג"ח הייתי אומר, של מדינת ישראל, שירד לו הדירוג להזכירנו. אבל אני אענה לך בתשובה קצרה ואחרי זה אני טיפה אפרט. התשובה הקצרה היא, קודם כל לא בטוח שהממשלה הזאת מתפרקת, למרות שיש סימנים שעוד הולכים לכיוון. ב', הממשלה הקודמת שהייתה פה, הייתה ממשלה משותקת, להזכירך, ממשלת השינוי, כן. הייתה ממשלה משותקת שלא עשתה בעצם שום דבר. אני מסכים איתך. ואם תתחלף פה הממשלה, ותיכנס לתוך מצב של משבר כלכלי, משבר מדיני, משבר צבאי, משבר גיאופוליטי, אני לא יודע עד כמה היא תוכל לתפקד בצורה יותר טובה מממשלת, נגיד מממשלת בנט-לפיד הקודמת. זאת סימן שאלה גדול, זה לא מספיק כדי לעלות את המדדים ב10% תוך 3 חודשים. אני אקח אותך רגע לסקרים, אוקיי? אוקיי. לפי הסקרים, שזה לא דבר שאנחנו יכולים לבנות עליו, אבל בכל זאת, איזה אינדיקציה? אני מכיר את הסקרים. האינדיקציה אומרת שהולכת להיות ממשלה רחבה, בלי, נקרא לזה, צורך מהותי בין לקשור שתי קצוות. כמו אני לא קונה את הסיפור הזה של הסקרים ושל ממשלה רחבה, אני לא יודע, זאת אי ודאות אחת מאוד גדולה. וזה לא מתומחר. בהנחה שהממשלה הזאת, תכף נדבר על זה, בהנחה שהממשלה הזאת תקרוס על רקע חוק הגיוס דווקא, אגב, סיבה מצוינת להפיל בשביל הממשלה, זה נקודת שבר מאוד חריפה בחברה הישראלית. נכון. אני קצת מתקשה לראות איזה ממשלה תקום אחרי זה, כי בהנחה מפלגות נגיד של גדעון סער ובני גנץ ינסו להקים ממשלה עם החרדים, אני לא בטוח לאן בדיוק זה יוביל. אז יש פה
לא יודע מה יקרה, אבל יש פה בטוח אי ודאות גדולה, והבורסה לא אוהבת אי ודאות. ואיך אתה לוקח את זה לתמחור? עכשיו, התמחור, נעזוב רגע את התמחור, קצת קשה לי להסביר אותו, אבל אני רוצה כן לדבר מילה אחת על רמת הסיכון של המשק הישראלי, שהיא by far הרבה יותר גבוהה היום, משהיא הייתה בסוף 22. בואו נחשוב רגע מה קרה לנו מאז. מה קרה? הפיכה משטרית, קיטוב חברתי, זעם גדול על החברה החרדית, גם הם זועמים על החברה החילונית. מלחמה קשה, בכל החזיתות, חטופים, בידוד מדיני, בעיות מול ארצות הברית. אני לא מצליח להבין מה הקטליזטור שגורם למדדים לעלות תחת כזה עולם מסוכן שבו נמצאת היום הכלכלה הישראלית. אז תן לי אולי לתת לך כמה נקודות. אחד, עליות מחירים. החברות מעלות מחירים, ובגלל שאנחנו בתוך אי קטן ומונופולי, אז הן מצליחות להוציא מאיתנו הרבה מאוד כסף, זה דבר ראשון. דבר שני, אתה אומר הסיכון עלה, ואני אומר אולי הסיכון דווקא ירד. כי עכשיו פירקנו לפחות, עשינו עבודה בעזה, כן? מישהו תמחר את האי-פירוק הזה קודם? לא, את האי-פירוק קודם אף אחד לא תמחר. אבל כרגע אתה אומר, אוקיי, חזית אחת, עשינו שם עבודת חריש לא קטנה. לא השגנו. ובצפון... לא השגנו מדינית, עדיין לא השגנו. לא השגנו הרבה, אני מסכים איתך. אבל גם בצפון, ככל שהזמן עובר ואתה פוגע בעוד נקודה כואבת ועוד נקודה כואבת, אתה מתחיל את המלחמה הבאה שלך מנקודה קצת יותר טובה ממה שהיית מתחיל אותה קודם. אתה חושב שתהיה מלחמה הבאה? זה מכניס עוד דרגת סיכון. לא השנה, אתה יודע, השנה זה שנה מוזרה, זה שנה של בחירות בהרבה מקומות בעולם, ובטח ובטח בארצות הברית. והמלחמה בארצות הברית בעצם מכילה כללים אחרים על העולם. של תמתינו, בואו נראה מי נבחר. אני מבין מה אתה אומר. מלחמה משנה דברים. אם נלך רגע לחזון האוטופי של ביידן... יש לנו דרך אגב עוד 2 דקות. אנחנו מצליח. אני בכוונה עושה פאוז כדי שתוכל לחתוך את זה. לא, אני לא חותך כלום. שוט. אם נלך לתרחיש הכי אופטימי שיכול להיות, אוקיי? כן. החזון של ביידן, אגב, הוא לא אופטימי בעיני חלק מהעם שלנו, אבל אני ואתה חושבים שהוא אופטימי. שזה שלום עם סעודיה. שלום עם סעודיה, נורמליזציה עם כל הציר הסוני המתון, עם המדינות איחוד האמירויות, וביידן... רכבות מהודו. וביידן גם מוסיף לזה איזושהי מפת דרכים למדינה פלסטינאית. כן. שבוא נגיד, המרכז הישראלי, המרכז ושמאלה מאמץ את החזון הזה, אם זה קורה... לא בטוח. אם זה קורה, אם, והמון אם יש פה, המדדים פה יכולים להגיע גם, מדד תל אביב 125, גם ל-3,000 נקודות. בזמן... מ-2,000 ל-3,000. בזמן לא מאוד ארוך, עם כל הדבר העצום הזה, עם דיבידנד השלום שנכנס פה. כן. אבל זה תרחיש אחד מתוך 10 אחרים אפשריים, שרובם לא כאלה אופטימיים. וב8 מתוך 10 התרחישים האלה, נראה לי שהשוק פה עלה קצת יותר מדי. אז זה הסיכום שלך, שבעצם עלינו קצת יותר מדי. אני חושב שרמת הסיכון האמיתית שאנחנו חלקה יודעים כבר להגיד מהי, ירד הדירוג, יש לנו מלחמות בכל החזיתות, יש לנו 200,000 מפונים, יש לנו לא יודע כמה עשרות אלפי חיילים שעדיין מגויסים, במילואים. אני קצת יותר אופטימי ממך. ויש לנו את הירידה שראינו בתוצאה ברבעון הרביעי גם. אנחנו ראינו את ההשפעות כבר. נכון, אבל אני קצת יותר אופטימי ממך, ולא בגלל אתה כנראה, אתה הולך עם השוק, אוקיי. לא, אני חושב שבאמת יש פה הזדמנות להחליף את הממשלה, אם לא ממש בחודש הקרוב, אלא בסוף השנה, תחילת שנה הבאה, וגם אם זה ייקח טיפה יותר, אבל רואים כבר את הסוף של ממשלת המחדל, באמת העצומה שהייתה פה. כן, אני חושב שזה היה גם... ומי שמתכנן לטווחים ארוכים, שזה מוסדיים, אז הם מתחילים לקנות טיפין, קצת. אני מזכיר לך שגם ב6 באוקטובר, המצב שלנו לא היה כזה... מזהיר. לא היה כזה מזהיר, לא? לא, הוא היה גרוע מאוד בגלל הממשלה הזאת. ובגלל שהממשלה הזאת היא הולכת הביתה 3 חודשים, חצי שנה, היא הולכת הביתה, אני אופטימי.
תודה. בסרטון הבא. להתראות בסרטון הבא.